טוב, אז ככה, אנחנו ב... כזה סוף פרק י' בעצם מה שעשינו זה שהתחלנו עם השאלה הבסיסית על, על מה להעסיק את השכל, באיזה חוכמה אנחנו רוצים להעסיק. ואמרנו שאנחנו רוצים להעסיק את השכל, התפיסה הפילוסופית, כן, מדברת על להעסיק את השכל, להפוך את החוכמה להיות המפתח, ואנחנו בעצם בשלב הראשון התמודדנו כאילו מול החוכמה, שמנו את שישה סדרי משנה מול החוכמה, אמרנו שדווקא אנחנו חושבים לעסוק במציאות עצמה, ולא חוץ לה, אבל בעצם בפעם שעברה הגענו למסקנה שבעצם הנקודה היא לא החוכמה, אלא הנקודה היא היראה. כמו שאומרת המשנה מסכתבות, כן? אם אין יראה, אין חוכמה, נכון? זאת אומרת, אמרנו שבעצם הנקודה היא בכלל לא חוכמה, אלא הנקודה היא נקודה של יראה. כי בעצם מה קורה, ובזה אנחנו נתחיל עכשיו עוד פעם, ודיברנו על זה גם הפעם הקודמת, שהמציאות של חוכמה בלי יראה, אומר עליה ריש לקיש, כן, בגמרא במסכת שבת, מוטב שלא העלית. כלומר, עדיף להיות פרימיטיבי, לא חכם, מאשר חכם בלי יראת שמיים. בסדר? עכשיו, השאלה הגדולה היא למה? אז בשביל זה אנחנו צריכים א', להבין קודם כל מה אומר המושג יראה, ולהבין בעצם מה מרוויחים במושג יראה, בסדר? עכשיו, אני אנסה לחזור ככה בכללי, ואז אנחנו נקרא מבפנים, ו... אז אנחנו אמרנו בפעם הקודמת שיש לנו שני מושגים. מושג אחד שקוראים לו יראה, מושג שני שקוראים לו אהבה. בסדר? שני המושגים האלה, שני מצבים נפשיים אחרים לגמרי בעולם. המושג שקוראים לו אהבה, זה מושג שבו אני אוהב מישהו אחר, בסדר? כלומר, אני... לוקח איזשהו ערך, איזשהו מושג, איזשהו תוכן, ואני בודק למה אצלי הוא מתחבר, ומתוך הנקודה הזאת אני מייצר איזושהי אהבה. בסדר? אבל זה תמיד, בעצם באהבה תמיד יש שניים. יש אותי, ויש את הדבר שאותו אני אוהב. בסדר? אז בעצם אבן הבוחן לכל הסיטואציה הזאת זה אני. זו נקודה אחת באהבה. עכשיו האהבה גם מתוקף המציאות היא גם משתנה, בסדר? היא עולה, יורדת, אפשר גם לפתח אותה, כן? כמו שאומר הרמב״ם, ככל שתגדל הדעת תגדל האהבה, בסדר? זאת אומרת, איך אתה קונה דעת, איך אתה קונה אהבה, אתה מרחיב דעת, אתה יודע יותר, אתה תופס יותר, בסדר? אדם שמסתכל עכשיו החוצה והוא רואה עכשיו, לא יודע, איזשהו מיצג, איזשהו נוף, בסדר? זה לא אומר לו כלום. הוא יודע על זה יותר, הוא אוהב את זה יותר. זאת אומרת, הוא מוצא לזה יותר נקודות השקה, יותר נקודות חיבור. ככה נוצרת אהבה. בסדר? עכשיו, יש משהו אחר שקוראים לו יראה. יראה אומרת, אני לא המרכז בו. בסדר? אני טיפה בתוך ים. בסדר? אני כמו גפרור ליד אש, לא יודע, אני אתן לכם כל מיני משלים. למה אני אומר את זה דווקא ככה? כי אני רוצה להגיד, יראה, וזה גם אמרתי פעם קודמת, יראה לא אומרת שאין אני. בסדר? אי אפשר להגיד אין אני, כי יש אני. אלא רק אני לא חשוב. או אני מקבל את החשיבות שלי לא מכוח עצמי, אלא מכוח המציאות. בסדר? למה אני פה? כי השם רצה שאני אהיה פה. בסדר? למה אני חי? כי השם רצה שאני אחיה. זה המשמעות. אז בעצם ישנה סיטואציה, ישנה סיטואציה שבעצם ביראה לעומת אהבה, האדם הוא, יש רק אחד. אני ירא מה. אין אותי.
זה לא, אני לא אבן בוחן לכלום. אני מקבל את המציאות שלי ממשהו אחר, לא מעצמי. בסדר? לכן, אם אני ירא השם, בסדר? אז בעצם אני לא שיפוטי כלפי הקדוש ברוך הוא. אני מקבל את המציאות כמו שהיא. בסדר? עכשיו, במובן הזה, יראת שמיים היא בעצם לקבל את המציאות. מישהו בלי יראת שמיים, מה שקורה לו, נגיד אם יש לו חוכמה בלי יראת שמיים, אז הוא בעצם מאבד את היחס הבסיסי שלו למציאות. ועל זה דיברנו פעם שעברה, שבעצם ניקח רגע אדם, נגיד ניקח אדם פלט, בסדר שטוח, כאילו, אין לו כלום. לא חכם, לא יראת שמיים. בסדר? איך נראה האדם הפרימיטיבי? בסדר? אז הוא לחוץ, או הוא מפחד שלא ירד גשם, כי לא תהיה לו תבואה. הוא מפחד על אשתו, כי הוא לא יודע אם הלידה תעבור בשלום או לא תעבור בשלום. בסדר? הוא מפחד על הבית שלו, שמא יבוא אורי כאן ויהרוס אותו. זאת אומרת, הוא חי בעולם שבו הוא מבין שהוא לא המרכז. בסדר? ויש לו אינסטינקטים טבעיים של לדעת ממה לפחד וממה לא לפחד. בסדר? זה נקרא אדם פרימיטיבי. בסדר? עכשיו, מה קורה? אתה בא והתרבות תופסת, או תפסה, תופסת אותו, נכון? שבוא ניקח את הבן אדם הזה, נעשה אותו קצת יותר חכם. ניקח אותו לאוניברסיטה. נלמד אותו. והוא בוודאי יהיה אדם יותר טוב. טוב, התשובה לזה היא שזה שטויות. בסדר? זה פשוט לא נכון. א', גרמניה תוכיח, בסדר? וזה כאילו, זה שאנחנו לא התקדמנו מאז, זה עצוב, אבל זה המציאות, כן? זאת אומרת, זה לא שהעולם חושב אחרת אחרי השואה. זה נקרא הכחשת שואה, כן? דרך אגב. להכחיש שואה זה אומר, אתה ממשיך לעשות אותו דבר, ואתה בכלל לא מנתח את מה שקרה שם, בסדר? כי גם היום עושים את זה. עושים את זה עם הערבים, בסדר? שהתפיסה האירופאית אומרת, בוא ניתן להם השכלה, זה יפתור את הבעיה. זה לא פותר את הבעיה בכלל, בסדר? אלה הכי גרועים. הם גם למדו איך להכין את הפצצה, הם לא רק כאילו עושים את זה באיתור. בסדר? ובכלל, רואים את זה גם, רואים את זה בפקיסטן, רואים את זה בעוד, זה מדינות עם נשק גרעיני, כן? צפון קוריאה. מה הם עושים עם נשק גרעיני? מאיפה? זה מדינות כאילו, בשאר התחומים לא מתפתחות, כאילו, לא כל כך מתפתחות. איך בדיוק הם לקחו, שלטו שם הבריטים, עשו שם כל מיני, כן? לקחו את השכבה המסוימת האצולה, שלחו אותם ללמוד באקדמיה, הפכו אותם להיות זה, בסדר? אז הנה מה עושים. זאת אומרת, אתה מאבד הרבה מהאינסטינקטים הטבעיים שלך, כשאתה, החוכמה לכשעצמה היא לא פתרון. ויותר מזה אמרנו פעם שעברה, אתה מאבד אינסטינקטים גם בזיהוי בעיות. מול מי אני נלחם, מי האויב. כשאתה מסתכל על דברים ממבט של חוכמה, אז כאילו אתה רואה את העולם, אתה אומר, תראה, אפשר ככה, אפשר ככה, אפשר ככה, אפשר ככה, אפשר לראות עולם כל מיני זוויות. בסדר? זאת אומרת, החוכמה לכשעצמה, היא מייצרת מציאות שבה בן אדם, הוא לא יודע מול מי הוא נלחם. תראה, כי אפשר כל דבר לראות משני צדדים. כי אין חיירת שמיים מוקדמת. בסדר? אז זה מייצר, רישלקי שאומר לנו, זה מייצר מציאות שקוראים לה מוטב שלא העלית. לא יודעת, מישהו שאין לו בכלל, החוכמה בכלל, הוא גם לא יודע על מי נגד מי. אבל הוא מבין שהוא נמצא במציאות שיש פה קרבות, יש פה עולם עם, יש פה כוחות. אז הוא דרוך, בסדר? הוא מבין לבד, יש איתי, יש נגדי, בוודאי שזה לא מציאות בריאה, אנחנו רוצים שאדם יתפתח, בסדר? אבל כאילו, אם תשים אותו מולו, יש לו משהו באינסטינקטים שהוא עוזר לו להתקיים, הוא עוזר לו לחיות. הוא מבין שהוא לא המרכז, הוא מבין שהוא לא מבין, בסדר? אחת הבעיות הגדולות ביותר של אדם שלמד, בלי יראת שמיים, זה שהוא בטוח שהוא מבין. בסדר? תנסו פעם לשמוע אנשים ש... נגיד כל מיני אנשים כאלה בכירים שהם מסבירים תופעות, בסדר? אז נגיד הם אומרים, אמרו לפני גוש קטיף, אמרו, מכירים את כל הנאומים האלה, חד משמעית יהיה ככה וככה, יהיה ככה וככה, יהיה ככה וככה. בקיצור, לא קרה מה שהם אמרו, בסדר? תוך שנייה הם הופכים תזה. בסדר? עושים גלגול כזה, הופ, פליק פלק, ושם מסבירים את זה הפוך. הם לעולם לא טועים. עכשיו, בן אדם כזה, זה בן אדם שהוא, הבעיה שלו היא לא שהוא
היא לא התחום דעת הספציפי שלו. בסדר? זה לא שספר אחד הם לא קראו. הם פשוט תופסים את העולם במקום לא נכון בכלל. בסדר? יש להם בעיה בנקודת האחיזה שלהם בעולם. כי כשאתה אוחז בעולם מחוכמה בלי יראת שמיים, אתה אוחז לא נכון. הוא לא יודע כלום, אבל הוא יודע שהוא צריך לפחד מדברים. והוא יודע ש... גם יודע מי שיש לו חוכמה בלי יראת שמיים. הוא יכול להיות פרנואיד, זה נכון, אני מסכים שיש חסרונות פה. אבל אומר ריש לקיש, אם אתה תשאל אותי, עדיף שלא העלית בכלל. כי מה שאתה מאבד בקומה הזאת, זה אתה מאבד את הקשר שלך לעולם. וכמו שאמרנו פעם שעבר, אנחנו מכירים תופעות כאלה. גם עד ימינו אלה, ממש. בסדר? של מציאות שבה בן אדם לא יודע מי האויב ומי האוהב. הוא מאבד אינסטינקט בריא. בסדר? הוא לא מבין מה הוא עושה במלחמה. הוא עכשיו עסוק באלף שאלות כאילו מוסריות. כאילו זה... אבל הוא בעצם איבד כאילו את הנקודה הכי בסיסית של מה, מי אני ומה אני. זה יראת שמיים. יראת שמיים אומרת, יש בסיס. יש בסיס. טוב, עכשיו בוא נקרא את זה רגע מבפנים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בו. ואמר, אני קורא, טוב, אני לא יודע איפה זה אצלכם, יצאים. זה שאמר? ואמר עוד שם, לא, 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 לפני רב כאן, לפני רב כאן. אני חוזר רגע לריש לקיש. אחרי סדר זה מיוסדים שתי סדרי משנה שדיברו בכל חלקי המציאות. ואמר, אף כי יש בידו כל החוכמות, אין החוכמות בעצמה ממיקר בישארות וקיום הנפש, אף כי המכשר לקנות מדרגה יותר עליונה. נחזור רגע ל... ביטוי הכשר, נחזור אליו יותר מאוחר, וגם הפרק הבא בעיקרון הוא בעצם עוסק בשאלה. כלומר, אחרי שאנחנו נבין את הפרופורציה הנכונה בין יראה לבין חוכמה, אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה, עם איזה חוכמה אני מרחיב את היראה, נאמר ככה. שאלה, אז אחרי שיש יראה, למה החוכמה הזאת ולא החוכמה הזאת? אז זה כבר עוד שאלה. בכל אופן, מכל מקום, אין זה עצם קיום הנצחי בעצמו, כי עצם הקיום הוא השם יתברך בלבד, אשר הוא נותן המציאות לכל על ידי הדבקות בו יתברך. וזה שאמר שהוא משל למי שאמר לשלוחו עלי לחיטים לעלייה, לתת אותם באוצר, ואלה לו ואמר לו, אם הרבת שם קו חומתין, אשר הוא מעמיד ומקיים את עצמו מוטב, אם לאו מוטב שלא העלית. וכך, מי שאין בו יראת שמיים, שעל ידו הוא הקיום בו יתברך, ולא האהבה, כאשר דבר זה ידוע למשכילים. כי מי שיש בו יראת שמיים, הוא דבק לגמרי בו. כלומר, יש רק אחד פה, אין פה שתיים. בסדר? דבקות, דרך אגב, זה לא משהו, במערל זה לא, זה מציאות, כן? זה לא איזה תנועה בשכל. אלא השאלה זה איך אתה, איך נוצר חיבור, בסדר? איך באדם מופיע חיבור בינו לבין הקדוש ברוך הוא? איך זה מופיע? לא איך הוא חושב על זה. איך זה מופיע? זה מופיע באדם שיש בו יראת שמיים. אדם שחי מתוך תודעה של יראת שמיים, בסדר? תודעה של... אני לא קובע, זה לא מתחיל ממני, בסדר? אני לא מרכז האירוע פה. אז כשאדם חי בתודעה כזאת, אז מסוגלת להיווצר דבקות. עכשיו יש לנו דבקות בקדוש ברוך הוא, יש לנו דבקות גם דרך זה, נגיד, יש לנו עירה מההורים, נכון? דיברנו על זה, ועירמתם דרך חכמים, נכון? שמעון המסוני, נכון? מה קרה לו כשהוא הגיע לדרש את כל עתין שבתורה, נכון? עד שהגיע לעת השם אלוקיך תירה, ומה עשה? פרש, נכון? איך יכול להיות שאתה ירם משתיים? אפשר להיות ירם משתיים. אין דבר כזה להיות ירם משתיים. אדם שהוא ירם משתיים, הוא לא ירא. כי להיות ירא, זה אומר, אני שם את עצמי בצד לעומת הדבר הזה. זאת אומרת, בסדר? יראה, כשאנחנו גדלים, אנחנו כלומר אומרים לנו שירה זה פחד. זה לא קשור לפי. יראה, זה הכוונה, פרופורציה ביני לבין הדבר. אז אני יכול לייצר פרופורציה ביני רק לבין משהו אחד, אני לא יכול לייצר פרופורציה, בסדר? אני לא יכול להיות ירא גם מהמק שלי, גם מהקדוש ברוך הוא. זה לא, זה בכלל לא אותו מושג. אני לא תופס את האישיות שלי, אני אולי מפחד מהמק שלי, זה משהו אחר. אני לא ירא ממנו. אבל תלמיד חכם, שמעון המסוני פירש, רבי עקיבא בא ואמר, לא, לא, מכוח היראת שמיים, אני מסוגל לפתח את אותה פרופורציה גם כלפי תלמידי חכמים. וגם כלפי ההורים, תקבל את אביך ואת אמך, בסדר? ובסוף זה אני השם. זאת אומרת,
זה גם מגיע מאותו, ההורים הם לא משהו אחר, הם חלק מאותו מהלך אלוקי. אז בעצם, ביראה תמיד נשאר דבר אחד. יש אני מול הדבר האחד הזה. אני מתבטל כלפי הדבר האחד הזה. וגם כשאני אומר אני עוד מלבדו, זה מה שאני מתכוון. בסדר? אפס, זה לא דברים ש... בסדר, זה גם אומר פה אחר כך. כי מי שיש בו יראת שמיים הוא דבק בו לגמרי, ולא כן אהבה, אף כי הוא דיבוק בו יתברך, אין מחשיב עצמו כאילו אין לו מציאות. רק שהוא מתחבר אליו, זה ביראה. ביראה הוא מחשיב עצמו כאילו אין לו מציאות. מה הכוונה? זאת אומרת, אני לא עצמאי, אני לא עומד בפני עצמי. זה לא אני והקדוש ברוך הוא. בסדר? אני עכשיו לומד את רש"י. בוא נראה מה רש"י אומר, בוא נחשוב מה אני חושב על רש"י. זה לא נכון. אני לעומת רש"י, אני בצד. כשאני עכשיו לומד גמרא, מי במרכז של האירוע עכשיו? אני או רב פאפה? מי מרכז האירוע עכשיו? זאת אומרת, האם אני כל הזמן עכשיו עסוק בלהכניס לרב פאפה אותי? וזה קורה דרך אגב בלי לשים לב. בסדר? ובמצבים יותר מורכבים, זה כבר אני שופט את רב פאפה. זאת אומרת, יש מצב שבו בן אדם מכניס את עצמו לרב פאפה, זה כאילו מצב הדין יחסית. בסדר? ויש מצב יותר מורכב שבו בן אדם כאילו יושב עכשיו מול הסוגיה, והוא דן על דברי רב פאפה כאילו בקטע של... כאילו... רואים פה שרב פאפה נוקט בשיטת ה... אם הייתי עכשיו שם את המשקפיים ככה על אף, זה בכלל היה נראה יותר טוב. וזה כאילו, מה קורה בסיטואציה כזאת? אתה שופט את רב פאפה. זה לא נקרא לירה מתלמידי חכמים. לירה מתלמידי חכמים זה מה שאני שם את עצמי בצד לעומתו. אני עכשיו, רב פאפה מוסר לי את התורה. אני עכשיו שם את עצמי בצד לעומת רב פאפה. בסדר? אז זה נקרא יראת שמיים. בסדר? יראת שמיים זה אין לי מציאות. אז מה, אבל מה קורה באהבה? רק שהוא מתחבר אליו כמו שני אוהבים שמתחברים זה לזה. אבל היראה, מפני שהירא מאחר, אין מחשיב עצמו לכלום, הוא מבטל מציאותו אצל אחר. שימו לב, זה מה שחשוב פה. אני לא מחשיב עצמי לכלום, נקודה, אלא אני לא מחשיב את עצמי לכלום ביחס לאחר. ביחס לדבר שממנו אני ירא. בסדר? וכאשר הוא מבטל מציאותו אצל השם יתברך, נמצא שאין לו מציאות מצד עצמו, רק מה שהוא, רק מה שיש לו מן השם יתברך. וזהו קיומו בוודאי, כי אין לנמצאים שום קיום אם לא בו יתברך. ומי שיש בו חוכמה ואין בו יראת שמיים, הוא יותר רע. טוב, אז אמרתי כבר שזה באמת דברים מאוד מאוד חריפים של המהר"ל. אבל המהר"ל, סליחה, נסיים רק את זה, שהחוכמה היא סיבה להפסד, כאשר מכיר בורו ואינו ירא מפניו, ודבר זה מבואר במקומות הרבה בדברי חכמים. והדעת נותן, כי מי שיש בו חוכמה ואין בו יראת שמיים, הרי יש בו הפרש, יש לו הפרש והבדל מן השם יתברך, אחר שראוי להיות לו דבקות בו, שהרי הדבקות הוא מכוח החוכמה. אבל אם אין בו חוכמה והולך אחר יצרו, הנה הוא נפרד מן השם יתברך, כאשר יש לו ריחוק בעצמו מן השם יתברך. אבל זה שראוי מצד החוכמה שיהיה לו קירוב אל השם יתברך, והוא שר מאיתו, דבר זה בוודאי יותר רע, ואין להאריך כאן בזה. זאת אומרת, בן אדם, מה הכוונה יודע, כן? תראו, החוכמה היא סיבה להפסד. מה הכוונה? ראוי להיות לו הדבקות. הכוונה, הוא שייך בעצם למרחב, בסדר? הוא תופס את המרחב, הוא תופס את המציאות, אבל הוא תופס את עצמו באופן עצמאי. זאת אומרת, כל הידע שלו, הוא רק הופך אותו להיות יותר מנותק. אפשר דרך אגב לראות את זה, נגיד, זה, אני רוצה להמשיל את זה, אבל זה לא כי, בדוגמה, שנייה תבינו, נגיד, בן אדם רואה מישהו סובל, בסדר? חוויה בבית חולים, זאת לא חוויה נחמדה, נכון? נגיע לבית חולים, אתה רואה אנשים, אתה מסובב באיזה מחלקה, אתה רואה אנשים צועקים. כן, יצא לי להיות עם הילדים כמה פעמים בבתי חולים, כאילו בגלל שהם נפצעו וזה. הבן שלי הקטן שבר את היד פעם אחת, הגענו לבית חולים, הדבר הראשון שהוא רצה לעשות זה ללכת. בסדר? הוא ראה סבל, הוא רצה לברוח, הוא לא יכול להיות שם שנייה, כל הזמן, עם הגבס, הוא הלך לי, התחיל לברוח לשם החוצה וזה, ואני רודף אחריו. ועכשיו, מה קורה רופא כשהוא צעקות? איך הוא מגיב? זאת אומרת, יש משהו שכאילו, אתה מבין יותר, אז אתה כאילו מבין מאיפה זה מגיע, וזה נותן לך בעצם אפשרות להיות, ליצור איזשהו ניתוק. אז כמובן שברור שמדובר פה על אדם מוסרי וערכי וזה, אז זה לא הופך אותו להיות ציני ומנותק.
בסדר? זה נותן לו את האפשרות טיפה לתפוס מרחב כדי להגיב נכון. כי אם הוא היה מגיב כמוני, אז הוא לא יודע לתת לו את התרופה הנכונה עכשיו. אני לא רוצה שהוא ייכנס ללחץ, נכון? אבל מצד שני, אתם רואים שיש מצב כזה שבו החוכמה היא כאילו מרחיקה אותך. אתה כאילו יודע יותר, ואתה כאילו בורח, בורח, בורח מהדבר עצמו. זה נקרא חוכמה בלי עירה. בסדר? אז אתה פשוט, אתה מרחיב, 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 ואתה פשוט לא בדבר עצמו. עכשיו תראו, זה בא לידי ביטוי פה בהמשך, אצל רב כהנא. בסדר? אומר רב כהנא כזה דבר. ואמר עוד שם, אמר רב כהנא, מי שיש בו חוכמה ואין בו עירת שמיים, למה הוא דומה? לגזבר שנמסרו בידו מפתחות הפנימיות, ולא נמסרו בידו מפתחות החיצונות. תראו, זה משל מדהים. שלקי שאמר עדיף שלא תעלה, נכון? רב כהנא אומר, זה כאילו אתה מדבר על משהו, אבל אתה בכלל, אתה לא בדלת בכלל. זאת אומרת, אין לך את כל המבואות. אין לך את כל המבואות. בסדר? זה כמו שני אנשים שידברו על מקום מסוים. בסדר? אחד יודע שכשיוצאים יש איזשהו מחסום. הוא נמצא שם, הוא רואה את זה. ואחד לא היה שם מעולם, הוא פשוט מדבר על זה. אז הוא בכלל לא מבין שכל המקום שהוא מדבר עליו חסר בו... יש פה איזה מורכב... כאילו יש פה איזה משהו בסיסי שאתה בכלל לא מבין שזה לא עובד ככה. יש איזה משל, שמעתי פעם בשם רב חיים בריסק על... על איך צריך להתייחס נגיד לדברי הראשונים כשאתה לומד אותם. אתה לא מבין. איך מסתדרים עם זה? ורב חיים כמובן שהוא היה, מבחינת הכוח השכלי שלו, יכולות מדהימות. זאת אומרת, זה כמו שיש שני אנשים בתוך חדר מלא בחלונות, אבל כל החלונות הם שקופים אבל אטומים. אז אחד מבין שמהחלונות האלה אי אפשר לצאת. זה הגבול. בסדר? אז אתה מבין שאתה צריך לחפש איזושהי מכילה לצאת ממנה. כי החלונות זה החלונות. זאת אומרת, זה הגבולות שלך. השני, הוא מנסה לצאת דרך החלון. זאת אומרת, יש לך, כשאתה נמצא בתוך איזושהי חוויה מסוימת, אתה מבין מה מדובר. אבל אם אתה לא קיבלת את המפתחות החיצוניות בכלל, אתה לא בתוך, אתה לא בתוך, לא בתוך את הדבר. בסדר? אמרנו את זה נראה לי פעם שעברה, על אותו, על אחד שמספר סיפור בשם חבר שלו. כן? אתה מספר חוויה של מישהו אחר. אתה לא היית שם, נכון? אז כאילו כל הסיפור פה לא נמצא. כל הלב של העניין לא נמצא פה בכלל. זה נקרא חוכמה בלי עירת שמיים. בסדר? זאת אומרת, יש לך את האולם, יש לך את כל הדיבורים, יש לך את כל הדברים היפים, אבל אין לך את המפתח לחדר החיצוני. אין לך את המבוא. זה מה שקראנו לו קודם, חוכמה היא, כן, כן, החוכמה היא הכשר. כלומר, החוכמה היא מכשירה במובן הזה שהיא מפתחת את הנקודה הראשונה. בסדר? אבל היא לא תחליף. סתכלו פה רגע, נמשיך רגע. אומר המהר"ל, ביאור זה, כי מי שאין בו יראת שמיים, הרי הוא נפרד ונבדל מן השם יתברך. פה זה אפילו, ברב כהנא זה אפילו קצת יותר חריף מריש לקיש. הרב, אפשר להחליף את המילה יראת שמיים במוסר? אז התשובה היא לא. התשובה היא לא, כי זו שאלה מאוד גדולה, מה היחס בין יראת שמיים לבין מוסר. בסדר? עד כדי כך שהרב קוק אמר מפורשות, כן, בעירות הקודש, פסקה מפורסמת, נכון? אסור לה ליראת שמיים שתדחוק את המוסר הטבעי. סימן שהיא עלולה כן לעשות את זה. כן? וכידוע, בהיסטוריה האנושית זה נעשה. עכשיו, זה קשור קצת לפרק הבא, אבל אני רק אגיד בסוגריים, שבעצם הטענה הרבה פעמים של אנשים נגד העירת שמיים, הם טוענים שהעירת שמיים, כן, הדת כאילו, היא זאת שמובילה לכל הבעיות. למה? כי בעצם מה קורה לבן אדם בעירת שמיים? הוא כאילו נצרך לשים את עצמו בצד. ואז אם הוא שם את עצמו בצד, אז הוא לא חושב. ואז אנשים עושים בשם הדבר הזה את כל הדברים הכי יומיים בעולם. בסדר? עושים את כל הדברים הכי נוראים בעולם. למה? כי יש להם עירת שמיים. אתם מבינים? כאילו עירת שמיים היא כאילו כביכול היא מנוגדת, או היא עלולה ליצור איזושהי התנגדות למצפון.
אז עכשיו זה השאלה, זאת אומרת, איך דואגים לפתח את זה נכון? איך דואגים שהעירת שמיים לא תתפתח להיות משהו שדוחק את המוסר הטבעי? האם זה גם יהיה שמיים אמיתית? זה נראה יותר שכלית, כאילו, מה ש... זה כאילו, אני מתבדל, זה לא מ... לא, תראה, בן אדם ש... כאילו, כדי שבן אדם יפעל בניגוד למצפון שלו, הוא צריך להיות עם תודעה די חזקה, כן? זאת אומרת, צריך להיות משהו... הוא מפחד. תראה, בחלק מהמקרים יכול להיות שזה נכון, אבל עוד פעם, צריך להבין מה בדיוק, זה לא בגלל זה, אבל זאת אומרת, זה לא הסיבה למה עירת שמיים גרמה למצפון, בסדר? הסיבה שם היא אחרת. היא מה בחרת לפתח את הנקודה הזאת של עירת שמיים. כן, אז איך באמת... אז זה יותר הפרק הבא. זאת אומרת, הפרק הבא זה תורה מול חוכמות אנושיות. בסדר? זה הפרק הבא. ואיך אפשר להגדיר את עירת שמיים? מה זה... איך אפשר להגדיר את עירת שמיים? כן. אמרנו, פרופורציה. פרופורציה. זאת אומרת, לתפוס, לשים את עצמי בצד לעומת משהו גדול יותר. אז כל מי שיש לו פרופורציה, יש לו עירת שמיים? תלוי כלפי מה. אם יש לו, זה יראה כלפי השמיים. בסדר? זה פרופורציה כלפי השמיים. זאת אומרת, אני שם את עצמי בצד לעומת המציאות האלוקית המוחלטת. בסדר? אז אני תופס את עצמי קודם כל כנברא. זה יראת שמיים. בסדר? המציאות היא מציאות. אני חי פה כי זאת המציאות. עכשיו תראו, בהפוך על הפוך, סתם תחשבו על זה שנייה, כן? נגיד, תמיד כל מיני מציגים לנו שיראת שמיים היא כביכול מייצרת בן אדם שהוא מנותק, אבל זה בדיוק הפוך. הרי. נגיד, מישהו שקרה לו איזשהו אסון. בסדר? אז אחד אומר, אני לא מאמין שזה קרה לי. נכון? עכשיו, מה בעצם האדם הזה? באיזה תודעה הוא חי האדם הזה? הוא חי בהדחקה, נכון? Mm-hmm. זאת אומרת, הוא לא חי במציאות עכשיו. מתישהו הוא יצטרך להאמין שזה קרה לי, נכון? עכשיו, מה קורה לאדם עם העירת שמיים? מה הוא אומר? הוא אומר, אני לא שולט פה. עכשיו זה לא, עוד פעם, זה לא קשור עכשיו לשאלה איך אתם מתמודדים עם הקושי ועם הכאב, אבל הוא מבין שזה קרה לו. זה המציאות. זה המציאות. אני לא קובע את המציאות, המציאות הוכתבה לי על ידי בורא עולם. זה המציאות. עכשיו מי יותר חי פה מבין שני האנשים האלה? מי יותר חי פה במציאות? הוא עם עירת שמיים. זאת אומרת, הוא הרבה יותר נוכח פה. כשאתה חי עם עירת שמיים, אתה נוכח פה במציאות. אתה מתמודד איתה. בסדר? טוב, אז רב כהנא אמר שמה שקורה בעצם, בלי עירת שמיים הוא נפרד ונבדל, ואחר שהוא נפרד ונבדל מתו התברך, המהר"ל מסביר כאילו בעצם את השער החיצוני, כן? לא כמו איזה מבואה, כאילו, אתה יודע, לפעמים אנחנו מדלגים על מבואות, נכון? יש לנו מבוא לספר, אנחנו קוראים, נכון? אנחנו חושבים שתמיד מבוא זה המקום שכותבים בו תודה לאשתי, נכון? אז אתה אומר, כזה קופץ, נכון? אז המבואה פה אומר המהר"ל, זה לא משהו טכני. זה בעצם האם אתה בתוך העסק או לא בתוך העסק. האם אתה בכלל מבין על מה אנחנו מדברים או לא מבין על מה אנחנו מדברים בכלל. בסדר? אנחנו בכלל לא מדברים על אותו דבר. ומי שפעם יצא לו לשמוע אדם שמדבר על תורה בלי יראת שמיים, הוא מבין על מה מדובר. זה כאילו לא נשמע, זה בכלל לא אותו דבר. אנחנו לא מדברים על אותו משה רבנו, אנחנו לא מדברים על אותו הרב קוק, ולא על אותו רב אשי. זה פשוט לא, זה לא אותם אנשים כאילו בכלל. סיטואציה אחרת לגמרי. בסדר? ואחר שהוא נפרד ונבדל מאיתו, מה מדרגה עליונה פנימית תקנה? אז אל תחשוב שכאילו, טוב, יש לי את כל המדרגה הפנימית, רק חסר לי קצת, לא למדתי קצת אמונה, אז אני... אבל יש לי מהלכים מאוד יפים בגמר. אני קצת חלש, פחות למדתי אמונה. זה לא הנקודה. אתה לא קונה שום דבר פנימי אתה לא קונה. הכל זה פלקט, חיצוני לחלוטין. אתה כאילו מתאר, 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 וזהו, אתה רק בחוץ, אתה לא בפנים. ואחר שיש לו ריחוק ממנו התברך, מה יקנה? לכך מדמה אותו למי שיש בידו מפתחות הפנימיות ואין בידו מפתחות החיצוניות, כי כאשר אין בו יראת שמיים, הרי הוא מתרחק מן השם התברך לגמרי. קודם אמרנו, חוכמה היא סיבה להפסד, עכשיו אנחנו אומרים שזה אפילו יותר חמור מזה לפי רב כהנא, זה כאילו, ככל שהזמן הולך, האדם הזה הולך ומתרחק. זאת אומרת, זה לא שני קווים מקבילים, לצורך העניין. בסדר?
זה פשוט שני אנשים, הטיפוס הזה הוא פשוט הולך לכיוון כזה. זה רק הולך ומתרחק כל הזמן. זה מה שתופעה הזאת עושה. אוקיי, עכשיו, המשל האחרון לפרק הזה. מחריז רבי ינאי. חבל על דלית לביתה ותרה לביתה אביד. פירוש. קיראת שמיים, זאת אומרת, פה במשל, התרעה זה הכניסה, זה הפתח, והבית זה ה... אז הפתח זה בעצם מה? זה החוכמות. והבית זה העירת שמיים. פה המשל הוא בדיוק הפוך. בסדר? זאת אומרת, שם אמרנו שזה... נכון, נחמה רב כהנה? מפתחות פנימיות ומפתחות חיצוניות. אז זה לא שני חדרים. ואיזה מפתח אתה מקבל, כאילו, אמר רב כהנה? האם אתה בחוץ או שאתה בפנים? אומר רבי ינאי, הוא מתנסח קצת אחרת, אומר שהעירת שמיים זה בסוף, זה הבית, זה התכלית של הסיפור. בסוף לשם זה אמור להוביל. בסדר? אז כאילו פה יוצא שכן יש לך משהו. בסדר? בדיוק לדיון שהיה לנו קודם על הפרימיטיבי מול הזה, יוצא שהאדם פה עם החוכמה הוא מרוויח משהו. הוא מרוויח משהו. בסדר? תראו מה, ועם זה המהר"ל מסיים, זאת אומרת, אני חושב שאפשר להבין מפה, זה די ברור שכל אחד מהם לא אומר בדיוק אותו דבר, כן? וזה שהמהר"ל מסיים איתו, אני חושב שהוא רוצה טיפה לאזן את המבט. בסדר? בסוף הפרק. פירוש כי יראת שמיים עושה לו בית אצל השם יתברך, שעל ידי יראה הוא עם השם יתברך, ושם ביתו ומשכנו. כי השם יתברך הוא מקום ובית לכל הנמצאים, כן? מקומו של עולם, אשר הם דבקים בו יתברך. בסדר? וזה, אמרנו, זה הדבקות, עוד פעם אני מסביר, המשמעות של הדבקות פה זה המציאות של החיים של האדם. אדם שחי מתוך יראת שמיים יש לו דבקות. במובן הזה שהחיים שלו, זה החיים שלו, חיים של דבקות. בסדר? הוא חי את המושג האלוקי. וכאשר אין לו בית ודירה, אין לו בית בדירה כלל, אחר שהוא יתברך מקום הכל, והוא עושה שער לבית. וזהו חוכמה, שנקרא שער, שעל ידי החוכמה מתעלה האדם אל מקומו ומדרגתו אשר יש לו אצל השם יתברך, אשר הוא ביתו, לכך הוא דומה למי שאין לו בית ועושה לו שער, הוא הכשר הבית. כי למה לא הכשר, ההכשר, אחר שעיקר הבית אין לו? כן, זאת אומרת, במשל של רבי ינאי רואים שהחוכמה היא כאילו נותנת משהו, היא נותנת כאילו איזושהי תמונה, אבל זה הכל מסגרת. קודם, המהר"ל הסביר את רב כהנא שכאילו אתה רק מייצר ריחוק במה שאתה עושה. כאילו רב כהנא ממש המשיך את הקו של רשל"ג, במובן הזה של מוטב שלא העלית, ולא רק מוטב, זה גם אתה מייצר נזקים כל הזמן, כל הזמן, בסדר? כל רגע כזה מייצר נזק לעולם הרוחני שלך. בא רבי ינאי ואומר, אתה רק עסוק בחוץ. הוא פחות מדבר פה על ההפסד. בסדר, אתם שמים לב. אני חושב שזה נראה לי עיקר הנקודה פה במהר"ל, שבעצם המענה שלנו בסוף הפרק, כן? זאת אומרת, מה העמדנו בעצם מול השאלה של הפילוסופים? מה שהעמדנו שהנקודה פה זה בכלל לא החוכמה, הנקודה פה זה יראת שמיים. החוכמה לעולם תישאר בחוץ. היא לעולם תישאר בחוץ, והיא לא תיתן את המענה. בסדר? היא לא תישאר בחוץ, לא תיתן את המענה, רק יראת שמיים יכולה לתת את המענה. עכשיו, באיזה מינון אנחנו אומרים את התוכן הפנימי הזה, אז פה ראינו כמה כיוונים. אני אומר עוד פעם, המהר"ל סיים עם רבי ינאי, כי אני חושב שבסופו של דבר, לנקודה שלנו בפרק, זה בעצם המסר המרכזי שהוא רוצה לצאת איתו. הרי בירו בחוכמתם שהחוכמה היא הכשר בלבד, ואין קונה בזה הנצחיות בעצמו, אבל המציאות הנצחי הוא ביראת שמיים. וכדכתיב יראת השם היא אוצרו, שעל ידי יראת שמיים הוא דבק בו יתברך, וזהו אמיתה דת התורה, ואין צריך ביאור יותר. זאת אומרת, למסקנת הסוגיה, החוכמה מה עושה? מפתחת יראת שמיים. זה תפקיד החוכמה. לפתח את יראת השמיים. אבל בעצם כשיש חוכמה בלי יראת שמיים, אז זה מייצר בעיות. בסדר? זאת אומרת, שינינו את כל האיזון. עכשיו השאלה הבאה תהיה, עם איזה חוכמה מפתחים את יראת השמיים? בסדר? שזה בעצם נעמיד את חוכמת התורה מול החוכמות האחרות. בסדר? טוב, בוא, רציתי רגע רק לראות, נראה, אנחנו נראה רק את הפסקה הראשונה. בסדר? רק אם אנחנו נראים כבר על המושג של יראת שמיים.
יש פה ברב, אני חושב שזה קצת עוזר טיפה לעשות את הדברים יותר טוב. כן, זה הגמרא, מסכת שבת. יש לך עוד דבי מה? כן, כן. כן, כן, בטח. לא הבאתי מספיק. אני לא זוכר. איזה דף זה? דף למד א' אולי? אוקיי. אז הגמרא אומרת, כן, ואפילו אח יראת השם היא יוצרו, היא יראת השם אין, היא לא לא. בסדר? כי זה מה שהגמרא שלנו, כן? זה דף למד א'. טוב. אומר הרב ככה. כל הדברים הנחמדים לטובת ההנהגה והמשכה לדרכי התורה, יוכל אדם להימשך אחריהם מטהרת לבבו, כאשר יטהר רוחו ויצרף כליותיו. זאת אומרת, כשבן אדם רוצה להימשך, כן, לדרכי התורה, הוא, יש פה תנועה של אהבה, כן? יש פה דברים נחמדים, הוא מתאר את עצמו, אדם עובר איזשהו תהליך פנימי עם עצמו, מתאר את עצמו, ואז ממילא הוא מוצא התאמה בינו לבין כל המושגים הרוחניים. בסדר? אדם עובר איזשהו תהליך עם עצמו, המושג הרוחני בכלל תופס אצלו מקום באישיות, ואז מאופן טבעי הוא מוצא התאמה בינו לבין כל הדברים האלה. אומנם. בסדר? דווקא אז, בהיותו במעמד כל כך נעלה, עד שהתורה נתאחדה בו בדמו ובבשרו. זאת אומרת, יש מצב שבו בן אדם מוצא התאמה. הוא מרגיש שהתורה זה דרך החיים שהוא מזדהה איתה. הוא מרגיש שהמציאות חיים שלו היא... ככה הוא רוצה לחיות, בסדר? יש פה איזה משהו גדול, יש פה איזה משהו משמעותי, יש פה איזה תהליך גדול שהוא מזדהה איתו. כבר דיברנו פעם שעברה, אמרנו איך בונים אהבה, אמרנו טעמי מצוות, כן? אמרנו להבין תהליכים, לומדים אמונה, בסדר? בן אדם לומד אמונה, בן אדם מרחיב את התפיסה, מבין מה התורה באה לעשות עולם, מה ישראל באה לעשות עולם, מפתח אהבה. אבל אומר הרב, דווקא אז, שהוא עכשיו נמצא כביכול בתפיסתו, כן? בשיא הדבקות. אמנם דווקא אז, בהיותו במעמד כל כך נעלה, עד שהתורה נתאחדה בו בדמו ובבשרו, ברעיון לבבו ורגשותיו, עד שהוא כולו אומר כבוד וליבו ובשרו ירננו אל חי, דווקא אז, כאילו הגמרא באה לבאס, כאילו אני אגיד רגע במילים שלי, בסדר? תסלחו לי על הביטוי, כן? זה אמונה, חוכמה, דת, וזה, הרב מסביר את זה שם קצת בסגנון שונה מהמהר"ל, בסדר? ואז, אחרי שהיא אומרת את כל זה, כאילו את כל הנקודות חיבור האלה, ואפילו אחי, יראת השם יהיו צרות. עכשיו אתה... למה צריך תירת שמיים? אני יכול להגיע לזה גם בלי זה. מה הדגש עכשיו? אז... דווקא אז צריך שיחוש האדם, שאם יהיה נמשך אחר כל החמודות שבעולם, אחר כל דרכי הקדושה והטהרה, כל יושר ועיקר, מפני שכן הוא מוחש ומורגש ומובן, לא, זה נקרא אהבה. בסדר? זאת אומרת, יש לי, וזה מורגש, מוחש ומובן, לי. אז אם הכל מבוסס על מורגש, מוחש ומובן, לי, כלומר, יש אותי, זה מעולה, זה טוב, אבל זה לא מספיק. כי כמו שאמרנו, לעולם יהיה אדם ירא שמיים. אף על פי שיסוד החוש הוא נשגב ומקודש כל כך, הרב באמת, הרב מסייג את זה, זאת אומרת, זה לא שאנחנו רוצים להגיד שהמדרגה הזאת מדרגה לא טובה, אבל תדע לך, יסוד החוש הוא נשגב ומקודש כל כך, עד שכולו נוסד על יסודה של אורה של תורה שירא לנפשו לבבו, אז יש פה, סגרו סוגריים, אף על פי שיש פה משהו אמיתי, ויש פה הופעה של איזושהי נקודה פנימית מאוד שמופיעה בתוך האדם, וזה גם חלק מהתהליך שאדם צריך לבנות את עצמו, ויש על זה גם פסקה מאוד יפה באורות התורה, שהרב מתאר את זה, כן, שאדם צריך לראות את התורה כחלק מהאישיות שלו. אף על פי כן, מכל מקום הרי כישורו הוא תלוי בדבר מוגבל, ועומד להשתנות, כי כל האדם כוזב. זאת אומרת שזה יסוד לא יציב. בסדר? בעצם ההישענות על ה... כאילו, אם התנועה הנפשית, אם זה התנועה הנפשית היחידה שמתוך האדם פועל, בסדר?
זה בעצם מצב לא יציב. זה מייצר בעיות. מצב לא יציב. כל אדם כוזב, זאת אומרת שאדם יכול לקום בבוקר, ופתאום דברים נראים לו אחרת, ופתאום הוא ראה איזה משהו, הוא פגש איזו תופעה קיצונית חריפה, וזה יכול לרסק אותו. בסדר? כי בעצם כל התהליך שאנחנו תארים עד עכשיו, עם כל היופי שבו, הוא תהליך שבו בעצם אני המרכז של הסיפור. בסדר? אבל אם האישיות שלי עכשיו חטפה זעזוע, ועכשיו אני... כל הדברים האלה פחות נראים לי, אז מה אני עושה עכשיו? וכל המחשבות היותר גדולות הן רק מחשבות לפי ערכו, והשגתו של האדם באשר הוא שם. ואינן באמת כי אם רמזים שישנן דברים גדולים, מחשבות אדירות שמתעצלות מאור האמת, שמזיבם זוהר. ואור נקרן גם על הנפש התורה מתקדש מתאומתה. אני לא מסביר את הכל, כי זה לא עניין שלנו. מתהלכת עם אלוהיה בטוב ויושר בישרון, ביתרון הכשר וחוכמה. אם כן, זאת אומרת, אין לבב האדם הקטן והדל, כדאי לסומו אוצר, כלומר, אנחנו אומרים, עירת השם היא אוצרו. זאת אומרת, מה האוצר? עירת השם. מה לא האוצר? התודעה הנפשית הזאת. כי אין לבב האדם הקטן והדל כדאי לסומו אוצר על כל הגדולות. אדם לא מסוגל להכיל בתוכו. שזה יהיה הנקודה שתשמר את כל החיים שלו, שתחזיק אותו, שתהיה העמדה הפנימית שלו. אי אפשר לייצר עמדה פנימית על אהבה. אי אפשר. לבד מה שרעיון האדם משתנה, הציור בעצמו איננו בו מקורי. אז יש פה שתי בעיות, אומר הרב. אני רגע עוד שנייה אדלג. יש פה שתי בעיות. בעיה אחת זה שהאדם משתנה. בעיה שנייה שמה שהוא תופס, זה גם כן חלקי. כי בעצם בתפיסה הזאת, הכל זה מבוסס על מה שאני תופס. בסדר? עכשיו, עזבו שמה שאני תופס עכשיו, אני יכול להרגיש כלפי זה אחרת מחר. גם מה שאני תופס, זה תפיסה חלקית. אתה לא יכול לבסס משהו מוחלט על תפיסה חלקית, כי אני רק תופס מתוך כל הגודל האלוקי הזה, אני תופס משהו. זה לא מספיק. לכן אומר הרב דלגור רגע קדימה על כן. העושר היותר גדול הוא בטוח הוא, שהכל יהיה מסור בהכרתו של האדם לפי מידת ההכרה האלוקית המוחלטת, לפי מידת הידיעה והשלטון האלוקי נעלה מעל מכל גבול ומכל מחשבה. זהו יסוד, יסוד, יסוד עירת השם, שמתעלה גם כן מאהבה, כלומר, מתעלה גם כן יותר מאהבה. שהאהבה בנויה על היסוד המושקף. מה שאני תופס מתוך עצמי, מה שאני משקיף עליו. אלא שמתוך, סליחה, לא קראתי נכון. זהו יסוד עירת השם שמתעלה גם כן מאהבה, כלומר, דרך האהבה אפשר גם כן להגיע לעירת השם. שאהבה בנויה על היסוד המושקף מתוכי. אלא שמתוך השיקוף המוגבל היא עולה דרוממות אין קץ. זאת אומרת, מתוך מה שאני תופס בתוכי, אני מבין עד כמה הדבר הזה גדול. זאת אומרת, אם אני חי בתודעת עירת שמיים, אז ככל שאני מבין עד כמה, איזה דבר אדיר, איזה תהליכים אלוקיים אדירים מתרחשים במציאות, אז אני מבין עוד יותר כמה אני צריך לשים את עצמי בצד. או עד כמה אני צריך לתפוס את החיים שלי כחלק מכל התהליכים הענקיים האלה. ולא לשים את עצמי כאילו במרכז. בסדר? אז זה כאילו מצב שבו האהבה מובילה ליראה. אבל יסודה הוא היחס המושג ונאב. אבל היראה יסודה הוא ההכרה השלילית, שהיא יסוד האמת, המונחת על יסוד הערך האמיתי שיש לכל חמדה מעשית ועיונית בעומק ורום המדע האלוקית והגבורה האמיתית של אינסוף, שהוא אוצר חיים שכל הגנוז בו איננו משתנה לעד. ובכל חליפות לבב האדם יהיה למשען לו בציורים מציורים שונים בדרכי הטוב והקדושה, באופן בלתי מוגבל ומוגדר. אז הרב אומר פה שבעצם היראה יושבת גם בעצם על תודעה מדעית די פשוטה. אני לא מבין הכל. כן? זאת אומרת, המציאות שלי היא מוכתבת. אני באמת לא מבין. וגם המדע עובד ככה, כמו שכבר אמרנו. בסדר? גם המדע עובד ככה. אז היראה היא יותר לא מכן, ואמרנו, דרך המכן אפשר להגיע ליראה. אבל אנחנו הרבה פעמים נתקעים. היראה מגיעה מציר אחר. היא מגיעה מציר של מה לא. אני לא מבין. אני לא מרכז הנקודה פה, ולכן אני שם את עצמי בצד לעומת הגודל האלוקי הזה. לכן אומר הרב, זה יסוד שלא משתנה. ובכל חליפות לבב האדם יהיה לו למשען. על כן, אחרי כל חמדת התורה והרחבתה לכל צדדיה, זה שישה סדרי משנה, המושג הכללי והמקיים איננו הציור הפנימי של האדם המונח לפי המושג בכוח ציורו העצמי. כלומר, לא כל מה שאתה מגיע, משיג,
דרך התובנות שלך, דרך ההבנות שלך, בסדר? אלא מה נשאר בסוף, כי אם יראת השם היא אוצרו. בסדר? אז בסדר, אז בעצם מפה רק רציתי להיות טיפה, עוד פעם נשים את היראה מול האהבה, בסדר? במובן של כל הסכנות וכל ה... זה, אז לכן בסוף הנקודה המרכזית שצריכה להנחות אותנו ולהוביל אותנו זה היראת שלנו, זה הבסיס להכל, ומתוך זה האדם ממשיך ובונה עוד, עוד, עוד הרבה צירים, בסדר? עכשיו, כן. מה אומר המאמר שאני אמצעת ישרים, הם יראת השם בחוכמה? שמה הוא מתכוון להגיד שהתפיסה הפשוטה היא שיראת שמיים זה משהו שהוא רדוד. מה? הוא רדוד, אין בו חוכמה, אין בו שכל. זאת אומרת, לא צריך ללמוד אותו. מה ההפך? מה? הן יראת השם מחוכמה, כלומר, החוכמה היחידה זה יראת השם? זה התשובה. כן. זאת אומרת, אהבה אמינה הייתה, כן? כל מה שהמר"ל מתמודד עם זה, הרמח"ל מתמודד בהקדמה. אהבה אמינה הייתה שיראת שמיים זה, זה משהו שאתה משאיר אותו לכל מיני אנשים מוזרים, שעושים כל מיני דברים מוזרים. ולא צריך, לא, לא צריך ללמוד את זה, אין מה לעסוק בזה. בסדר? זה לא שיטה. כן? הרמח"ל הרי עושה שיטה, נכון? אומר. אתה לוקח מידה, איך קונים, מה מפסיד, מה זה אומר בכלל המידה הזאת. זה שיטה לימודית. בסדר? ככה אתה לומד, אתה מנתח תופעה. אפשר גם להגיד שעבודת המידות זה משהו רגשי כזה. בסדר? או יראת שמיים זה הלך להתגלגל בשלי, כמו שהוא אומר. אז האנשים החכמים לא היו עוסקים ביראת שמיים. אבל זה עוד סוגיה. אתה למה צריך ללמוד את זה בכלל. בסדר? מה? כי זה ממש לא. שחזל אמרו, זה החוכמה. אבל הם לא התייחסו כאילו במובן של יראה מול חוכמה. התייחסו רק, היראה עצמה, איך מגיעים אליה? איך בונים יראת שמיים? האם יראת שמיים נבנית מכל מיני ציורים מפחידים? בסדר? זה בדיוק, עם זה אנחנו מתמודדים, בסדר? זה התופעות. שלוקחים את היראה והופכים אותה להיות איזשהו... כאילו כל הסיפורים הכי, נותנים לך איזה ספר כזה, כל מיני סיפורים וזה, ועניינים, ובן אדם כאילו ממלאים אותו עם זה, אומרים, יאללה, עברנו הלאה, שרבות עם הגמרא. זה לא רציני. בסדר? מול זה הרמח"ל נלחם. אבל אנחנו עכשיו באים ואומרים, שים את זה רגע בצד, זה מוסר עכשיו. אנחנו פה לומדים אמונה. אומר המהר"ל, כשאתה שם את זה מול זה, היסוד של הכל צריך להיות יראת שמיים. מה שהרב פה אמר רק, שיראת שמיים זה... כאילו גם מול אהבה אתה חייב לשים את זה במרכז האישיות שלך. שאני אומר, זה יסוד נצחי. לכן אמרנו, לעולם יהיה אדם ירא שמיים. עכשיו, אני אומר, כאילו סתם צריך לדעת, שבדור שלנו זה כאילו קצת... זה... יש פה קושי מסוים, כן? כי כאילו אנחנו הרבה יותר משדרים על התדר של האהבה, נכון? זה תדר... עכשיו, זה תדר בריא גם, זה תדר נכון. וגם... צריך גם להבין מה זה יראת שמיים, אגב מה שאמרנו קודם. זאת אומרת, אם אתה מדבר על יראה נמוכה, אז באמת זה גם לא טוב. בסדר? אם אדם חי מיראת עונש, אז אתה לא מייצר ככה תדר בריא, וזה גם, הדור שלנו זה לא משהו מחפש. בסדר? והרב כבר דיבר על זה עוד לפני 100 ומשהו שנה, שזה לא משהו מחפשים. אבל כעיצוב האישיות, בסדר? צריך להתחיל דווקא מהלא פופולרי, כן? ולדבר במושגים של יראת שמיים. שהביטויים של זה הם הרבה פעמים ענווה. בסדר? ענווה. כשאנחנו נמצאים במושגים של אהבה, אז הרבה פעמים בן אדם גם כאילו קצת... זה קורה שהוא מבלבל בין ערכים. כן? זאת אומרת, פתאום בן אדם נגיד... יכול בשביל מצווה לעשות משהו שהוא עלול להזיק למישהו אחר. המצווה היא מאוד חשובה, אבל הוא ראה פה את עצמו. עכשיו, יש, כשאנחנו חיים בעולמו של הקדוש ברוך הוא, אז הנושא פה זה לא אתה, כן? יש משקלים בכל מיני דברים, נכון? כל אחד שחשוב לבד, כאילו כל מיני דוגמאות שעולים בראש, כן? אבל כאילו... כן. חיים איזה דוגמה. ‫שבן שלא כך אוהב את אבא שלו, ‫אבל זה צ'אפה כזה. ‫מרוב אהבה, אז הוא...
כן, אז אני אומר, אז הרבה פעמים, אני אומר, בתוך זה, בן אדם כאילו בשביל איזשהו ערך שאיתו הוא מזדהה, בסדר? אהבה, הוא עושה כל מיני דברים שהם עלולים לפגוע. עכשיו, זה לא מסתדר, כי כשאדם חיים תוך יראת שמיים, אז הנושא פה זה לא אני, בסדר? גם אם זה אומר שאני עכשיו במצווה ספציפית, אני פחות יעדר, זה מצווה חביבה עליי, נכון? כמו השאלה שאתם דואגים לשאול, איזה מצווה אתה הכי אוהב, נכון? אז גם אם אני פחות יעדר עכשיו איזושהי מצווה, אם מצד היראת שמיים, כלומר, מצד רצון השם, מה שצריך לקרות פה עכשיו זה שאני לא יעדר, בסדר? לא יודע, אדם עכשיו הולך לצבא, בסדר? עכשיו בצבא הוא יכול להיות, הוא צריך להתפלל במניין, נכון? אולי בסדר, אבל קורה בסיטואציה שאתה לא יכול להתפלל במניין. או קמת מאוחר ועלית לעמדה בשש. עכשיו אתה שמירה 6-10. בסדר? לא אומר, שמעתי סיפורים, לא מכיר אנשים, לא מכיר אנשים. שמעתי סיפורים, ככה מספרים. שיש אנשים שהם בעמדה רחוקה וזה, אז אפשר, יש זמן גם להתפלל, נכון? נכון? אני אפסס תפילה. עכשיו, תשאל את עצמך רק את השאלה. מה אתה עושה עכשיו? אתה עושה עכשיו מעשה של יראת שמיים? מצד היראת שמיים, מה אתה צריך לעשות עכשיו? מה צריך לעשות עכשיו? אז אני לא פוסק, כן? אבל צריך לראות. יכול להיות שהתשובה היא להתפלל פעמי מנחה, נכון? יכול להיות? אולי חבר שלך יכול להחליף אותך את האוזן, איך תפיל? דרך אגב, תקום לפני, בסדר? אבל כאילו, מה רוב האנשים יעשו, עלולים לעשות? הם כאילו, כאילו זה לא מתאים, אני לא נניח תפילין. אבל מי שואל אותך? כאילו, מה השאלה עכשיו? השאלה זה יראת שמיים עכשיו. בסדר? זה מה שאתה צריך לשאול את עצמך. מה המעשה הנכון מצד יראת שמיים שלי? ויראת שמיים, זה המבט שאיתו אנחנו מתחילים. יש אהבה, זה נפלא. אבל צריך להתחיל מיראת שמיים. טוב, נעצור פה. פעם הבאה...